של הסדר לעבודה עיתון מעריף, משמרת יום ארבע אנשים בחדר, אין חתיכים כל היום שותים קולה ומחיפים מרוצים בחמש ישוגע אתה חולה מהיר, אני פלסטין אני חולה מהיר, אני פלסטין יש לה גאווה תראו אותם אנשים מפוגרים והילדים בגן ארבע אנשים בחדר סביב בחורה בת 16 שיש לה ילד קטן ופנים שלוגה אתה חולה עם אני מדינת פלסטין אני חולה עם הלכתנים אני ילדה Thank you.